טוב, אנחנו נמצאים פה עם הדבר הבא החדש, שעון חכם מאוד חמוד. חבל שבווידאו לא רואים טוב, אבל השעון הזה יכול לפתוח, לסגור, להניע את הרכב, הכל. זה מה שאנחנו הולכים להראות עכשיו. רגע! לאט לאט. בוא, אנחנו נפתח את הרכב, קילס, הכנסת ידית, את היד לידית. הרכב נפתח, אנחנו נניע את הרכב, הרכב מניע. הדבר הבא אצל מאסטר מנעולן. בואו נראה להם גם דרך הכפתורים, כן. אפשר גם מהידית של הדלת, פה. האוטו ננעל, ויש לנו גם כפתורים. וגם בצד, כפתורים פיזיים. אנחנו נגיד תודה רבה לדוגמן שלנו.